כל התהליך של לוחמה נגד אפרטהייד, להעביר את זה לישראל, וזה בדיוק מה שנאמר בכנס דרבן, שבו השתתפו 1,500 ארגונים תחת הכותרת של זכויות האדם, סליחה שאנחנו, אני חוזר לזה, זה... שם הם אומרים את פה במפורש. ואתה זה אחד. תיזהר מזה, אבל שם נאמר בצורה מפורשת, גם בדקלרציה שכולם קיבלו בסוף. עם ארגונים כמו Amnesty ו-Human Rights Watch ועוד הרבה ארגונים ו-5,000 משתתפים, שהם בדיוק רוצים לעשות את זה. The complete international isolation of Israel as an apartheid state. ואם רואים ושומעים וקוראים את מה שנאמר, לא מה שכתוב בניו יורק טיימס, עומר ברגותי שהוא במובן מסוים מיסטר אקדמיק בויקוט, אז הוא אומר בניו יורק טיימס זה נגד הכיבוש ולא נגד היהודים ולא נגד... מה הוא אמר שבוע קודם ב-UCLA אבל? תן לי לגמור את המשפט, אבל מחוץ לניו יורק טיימס הוא מדבר באופן מפורש על ישראל כמדינה, לא חשוב איזה גבולות, ישראל כמדינת אפרטהייד גזענית. התנועת מה שנקרא ה-BDS, וזה ההיבט, הממד האקדמי, זה חלק אינטגרלי של התהליך, בדיוק כמו שחבר הכנסת לשעבר וולף הזכירה. וזה נותן את התשתית להעביר את זה הלאה במודל הדרום אפריקאי. אני רוצה להוסיף גם עם זה, ואני חושב שזה מגביר גם הכנסיות. לפחות לפי שאני מבין ומנתח את התנועה נגד אפרטהייד, גם הכנסיות ביחד עם האקדמיה, ואנחנו רואים את זה אצלנו. אני אדבר בעיקר על החרם האקדמי, כי זה הנושא של הדיון כאן, אבל צריכים להיות מוכנים להתכונן לעוד גל של החרמות ודברים דומים מהכנסיות. ביולי, אם אני לא טועה, יש את הכנס הגדול של הפרסביטריאנס בארצות הברית, והפעם במקום לנצח בהפרש של שני קולות, הסיכוי להדוף את ההצעה לאיזשהו משהו להחרים את ישראל, סיכוי הרבה יותר קלוש. אז קודם כל אני רוצה להגיד... זה ה-divestment. ה-divestment, כן, שזה בדיוק אני רוצה להגיד את הנקודה הזאת. מדובר פחות או יותר עם אותם ארגונים שמובילים את זה. הם מציגים אותם טענות. זה היה Electronic Intifada ועליה הארגונימה שהיה הספק הגדול, ויש ארגון אחר שנקרא Right to Entry, אבל בכל הנושא של ה-MLA, ה-Modern Language Association, הטענה הייתה, ולכאורה הדוקומנטציה היה על בסיס שישראל לא נותנת חופש תנועה לאנשי אקדמיה ללמד וללמוד בתוך האוניברסיטאות בגדה המערבית. אז הם יכולים תמיד למצוא את הרוצים, אבל זה אותם ארגונים, אותם אנשים, ואותם מימון, אותם מקורות מימון, ואני רוצה בעיקר להתמקד על זה, שמוביל את התהליך הזה. אני רוצה כמה שניות להגיד מה לא לעשות, ואני מאוד שמח, רציתי לפתוח עם זה, שאני מאוד מברך על הדיון הזה, אני גם מברך על ההשתתפות של הסטודנטים, כי אני חושב שצריכים להבין לאן נכנסים, ואני גם רוצה להכיר בקולגים שלי שנמצאים ב-NGO Monitor, ויש עוד מספר גורמים מחוץ לממשלה וגם בממשלה שהם משתדלים להתמודד עם זה. בנושא האקדמי מאוד חשוב, ואני חושב שיוסי יסכים איתי, ואם היו עוד אחרים היו אומרים את זה, לא לנקוט ביוזמות פוליטיות. לא לפתוח בהצעת חוק, ואני אומר את זה אפילו, אני כתבתי את זה ואני אומר את זה, שהיו יותר מדי הצעות חוק פרטיזניות של מפלגה, של סיעה, והם לא פותרים את הבעיה. ובמיוחד באקדמיה, אנשי אקדמיה, הדבר האחרון שהם רוצים לראות זה אנשים לא אקדמיים שנכנסים לתוך הביזנס שלהם. אז אפשר לדון בזה, אפשר להכיר בזה, אפשר לדבר מה ניתן לעשות, איזה כלים ניתן להוסיף. אבל להשאיר את זה לאנשי אקדמיה, את הפעולות, זה מאוד חשוב. דבר שני, יש דברים חיובים, לפני שאני אביא על הדברים השליליים. אני מאוד מברך על התוכניות של ממשל, במיוחד של ממשל אנגליה והשגריר האנגלי, להפגיש וליזום פרויקטים משותפים בין אנשי אקדמיה, חוקרים, ישראלים ואנגלים, כדי להכיר את המציאות הישראלית. אבל זה טיפה בים. הייתי מציע והצעתי את זה, להרחיב את זה, לא במקום להביא פרופסור לשנה או בנוסף אפשר להביא 100 תלמידים
לסטאז' למספר חודשים לעבוד. אפשר להרחיב את זה בהרבה, וזה חלק אינטגרלי ממילא עכשיו מהחינוך להשכלה גבוה, בתואר ראשון לצאת למדינה אחרת וללמוד ולעבוד באיזושהי מסגרת. אז אפשר להוסיף את זה. זה לא יפתור את הבעיה, זה לא יתמודד באופן ישיר עם הטענה של אפרטהייד, אבל אפשר לעסוק בזה. הדבר שלישי זה להרחיב את המעגל של בני ברית. עם מי אפשר לעבוד? אנחנו נפגשנו, אנחנו בנג'ומאנו נפגשנו ביוזמה של קבוצה מדרום אפריקה, קבוצה של שחורים, שזה מסגרת כנסייתי, שהם בדיוק מתנגדים וכועסים על הניצול של הביטוי אפרטהייד בצורה צינית כלפי ישראל. שלושה אנשים זה לא כל המנגנון הדרום אפריקאי, שאחראי גם לדורבן, שהשיתוף הפעולה הדוק בין ה-ANC וה-PLO שאנחנו מכירים, אבל אני לא חושב שזה עבוד. האנשים בדרום אפריקה אומרים שזה לא עבוד. אני לא יודע, אבל אני לא אומר שהממשלה צריכה לשבת על הידיים, אף פעם לא הייתי אומר את זה. אבל שוב, זה עניין של החברה הישראלית והחברה האזרחית. אנחנו כולנו צריכים למצוא דרך בכל מיני צורות לעזור בתהליך הזה. אז מה כן בצד השני, מה הם ההיבט השלילי, במה צריכים להיאבק? ואני חושב שמעבר לעניין האקדמי, כתבנו נייר אחד קצר שאני מחלק כאן חצי באנגלית, חצי בעברית, אתם יכולים לבחור, על תעשיית ה-BDS, וזה מאוד חשוב. אני חושב שכאן הכנסת, חברי הכנסת והממשלה יכולים לעשות יותר. קודם כל צריכים להכיר את התופעה. לפי הנתונים שיש לנו, הערכה הגסה יש 100 מיליון אירו לשנה שעובר מממשלת מערב אירופיות לדילגיטימציה, חרמות, דרך בעיקר ארגונים לא ממשלתיים. זה הולך באופן ישיר, אם זה ה-EIDHR, the European Instrument for Democracy and Human Rights, שמממן ארגון המוביל של החרם, גם האקדמי, גם סודה סטרים, גם כל המסגרות האלה, שנקרא קואליציית נשים לשלום, יש להם את האתר מי מרוויח, וכמעט כל מסגרת כלכלית ישראלית נכנס לשם, אם זה מקורות, כל מיני דברים אבסורדים. והם מקבלים מימון ממספר מדינות כחלק מהתהליך הרגיל של חלוקת תקציבים לכאורה תחת הכותלת של דמוקרטיה וזכויות אדם. שוב, מדובר סך הכל משהו כמו 100 מיליון אירו לשנה, זה המון תועפות שמחולק ל-80 ארגונים, ולפעמים אנחנו רואים אותם עורך דין, אותם משפטנים, אותם דוברים שמופיעים ב-3, 4, 5, 6 ארגונים תחת כל אחד מימון אחר. ואני חושב שצריך להיות אחד מהנושאים המרכזיים של חברי כנסת בתפקידיהם כנציגים במועצת אירופה או בפרלמנט או ארגון ידידות. הייתי בספרד, רוב הספרדים שאיתם אני דיברתי לא ידעו בכלל שלפני שנתיים 5 מיליון אירו מהתקציב שלהם, מדינה שיש לו 20% או יותר הבטלה, הולך לארגונים שמתמקדים בחרם על ישראל בתופעות שונות. והם הציגו רובו, אבל עדיין יש שדולה חזקה שנמצא בתחת השולחן. אז להתמודד עם זה, זה גם סודי, רוב התהליך של התקצוב סודי ביותר. אני כיליד אנגליה, היה לי את הזכות לתבוע, לבקש תחת הזכות הציבור לדעת, לבקש את המסמכים. קיבלנו משהו כמו 600 מסמכים, כמעט כולם, בלי שמחקו את הפרטים, מי החליט על סמך מה, מי עושה את ההלכה. והם לא מוכנים, זאת אומרת, כשר החוץ של הולנד, של מדינה אחרת, רואה, מכיר את זה. הוא אומר, אני לא ידעתי, כי זה סודי, אפילו אין דיונים בפרלמנט. השביר החדש מהאיחוד האירופי, דיבר בזמן האחרון הרבה על התופעה כמעט טבעית, מתייחס לזה, של החרם והסימון נוצרים, הכל זה מתערבב ביחד. זה לא תופעת טבע, זה הכסף של המסגרת הפוליטית שלו, זה מומן על ידי האזרחים האירופים, בלי שיש אפילו דיון בפרלמנט. אז אני מציע, אני מבקש להעלות את זה על סדר היום. ואני מקווה שזה ניתן לעשות, אני יודע שזה נשמע קצת נאיבי
פרופסור למדעי המדינה, שצריך להיות מעבר לשייכות ואינטרסים פוליטיים צרים. זה דבר שצריך להיות כללי לכל המפלגות לתנועות הציוניות. אם אתה מסכים או לא מסכים עם מדיניות של ישראל בתחום זה או אחר, לפחות אם אתה הולך לדיון עם מערבית אירופית, לבקש דין וחשבון לדיון רציני, ואולי ניתן לקבוע את הקווים האדומים, מה ניתן לממן ומה לא ניתן לממן. אני עדיין לא מקבל תגובות רציניות למה האיחוד האירופי כל כך תומכת בקואליציית נשים לשלום. האי התאמה בין התירוץ, מה שכתוב באופן פורמלי, הסיבה שנותנים את הכסף, ומה שהם עושים בפועל, זה אבסורד. אז לסכם, אני חושב שזה מאוד חשוב, גם מבחינת הממשלה, אני חושב שמה שנעשה זה מאוד חשוב וחיובי, אבל זה טיפה בים. השליחים שצריכים להתמודד עם זה בקמפוסים, צריך להכפיל את זה פי עשר. זה דורש כסף. צריך את השליחים הנכונים שעוברים גם את התהליך של הכשרה. אי אפשר לשלוח סטודנט ממוצע, אולי אתם יכולים לעשות את זה, אבל סטודנט ממוצע באוניברסיטה לא יודע להתמודד עם כל התמונות האלה המאוד מפורטות. זה מה שעושה הסוכנות, היא שולחת את האנשים. אבל כן, אבל טיפה בים. בכמויות, במספרים מאוד גבוהים, אבל... אני הייתי שליחה בקמפוסים, ואנחנו היינו 50 שליחים, זה לא מספיק. זה לא הכמות, ובמידה מסוימת זה תלוי גם מי האנשים. הכי מוכשרים בעולם הם אנשים צעירים מדי להתמודד עם הנושאים האלה בהרבה מקרים. זו הדעה, אני פגשתי שליחים שהם באמת חבר'ה על הכיפק, ותענוג לראות אותם, הם נורא מתאמצים, מתאמצות. אבל זה עדיין מוקדם מדי, זה מלחמות כאלה מטבען דורשות הרבה ידע, וניסיון, ויכולת להתמודד, זה לא פשוט. אין לזה שום בעיה, אבל אנחנו הולכים, אנחנו נכנסים לאיזושהי...